אוקיי. אז אנחנו מקליטים כדי שנוכל לשתף אחר כך את ההקלטה עם כאלה שלא יוכלו להצטרף היום. שלום לכולם ולכולן. זה מאוד נחמד, אני חושבת שזה הזום הראשון שאנחנו עושים בעברית. או רובי? נראה לי שכן. כן. אז זה נחמד, אני ג'ני, אני מ-We Democracy, אנחנו בעצם, אנחנו קבוצה, קהילה של ישראלים ויהודים בריטים. אה, התחלנו בסולידריות עם תנועת המחאה בישראל, מאז צמחנו לקהילה ותנועה שבאופן כללי תומכת בדמוקרטיה ליברלית בישראל ובפתרון מדיני בין פלסטינים לישראלים. ומכיוון כמו שרואים מהשם שלנו We Democracy, ומכיוון שזה הנושא שתמיד היה מאוד קרוב לליבנו, אז אנחנו חושבים שכל נושא הבחירות השנה הוא אחד הדברים הכי קריטיים והכי משמעותיים שאפשר לעשות כדי לשמר ולחזק את הדמוקרטיה בישראל, להציל את מה שעוד נשאר ולשפר כמובן. והשאלה היא באמת איך אנחנו כאזרחי ישראל שלא חיים שם, שחיים מחוץ לישראל, ואני מתארת לעצמי שזה מה שאתם, מה אנחנו כן יכולים לעשות כדי לעזור. אני, אני מניחה שאני לא צריכה להסביר למה זה נורא נורא חשוב שנצביע הפעם, למה זה קריטי, למה הבחירות האלה הן קריטיות לעתיד המדינה, לכל מה שקשור לדמוקרטיה, זכויות מיעוטים, מוסדות הכי בסיסיים כמו בתי משפט, מערכת החינוך, משטרה. אה, באמת אנחנו מדברים פה על, כאילו יכולנו לעשות זום שלם רק כדי לפרט את כל מה שנמצא בסכנת הרס טוטלית כרגע, ולכן הבחירות האלה הן קריטיות. ו... ונורא חשוב שנבין בעצם מה כן ומה לא, ומה באמת אנחנו יכולים לעשות מכאן, מה היינו רוצים אולי שיהיה, אבל כרגע לא מתאפשר, אולי בעתיד. ולכן הבאנו את רובי. רובי הוא שותף לדרך ב-We Democracy. וגם, אני אגיד את הטייטל המלא, אז פרופסור רובי ציגלר הוא משפטן וחוקר בכיר שמתמחה בדיני פליטים ובמשפט ציבורי בינלאומי. הוא פרופסור חבר באוניברסיטת רדינג בבריטניה ומשמש במגוון תפקידי מחקר ותפקידי הובלה בכירים באוניברסיטאות כולל לונדון ואוקספורד. ורובי היה אחד ממובילי יוזמה בשם ישראלים ללא גבולות, שפעלה לפני מספר שנים, ובעצם המטרה שלה הייתה לנסות לפעול לכך שישראלים החיים מחוץ לישראל יוכלו להשתתף בבחירות ממקום מגוריהם, כלומר בלי שהם יצטרכו לטוס לארץ. אז רובי גם יספר לנו קצת על זה ומה קרה ולמה לא קרה. בסדר? אז אנחנו נתחיל מאיזושהי מסגרת חוקית בעצם, של מה בעצם החוקים בהקשר לזכות ההצבעה. נדבר קצת על מה קורה בשאר העולם, ואיך ישראל בעצם ביחס לשאר העולם בהקשר הזה. נדבר קצת על היוזמה הזאת של ישראלים ללא גבולות, וגם אני אדבר על יוזמה בשם Aid Coalition, שלמעשה קמה כדי לעזור לישראלים שרוצים לממש את זכות הבחירה שלהם בבחירות הקרובות, לעזור להם לעשות את זה בצורה שהיא הכי נוחה. אז אני אזכיר את זה לקראת הסוף. זהו, אז רובי יעשה, בעצם ידבר. אם יש לכם שאלות, בבקשה תכתבו בצ'אט, אפשר בעברית, אפשר באנגלית, ותשמרו גם שאלות לסוף, אנחנו נשאיר לזה זמן, אבל אני אסתכל על הצ'אט כל הזמן, ואם יהיה משהו ככה חשוב, אז אני אגיד לרובי. יאללה, רובי, אליך. סבבה. כיף לראות פרצופים מוכרים וגם גם הרבה מאוד פרצופים לא מוכרים, אז זה תמיד טוב. אני יודע שיש לנו משתתפות ומשתתפים מכל מיני מקומות בעולם, שזה חלק מהנקודה. אז אני אתחיל לשתף, וכאמור, יכול להיות
תהיינה נקודות שאני פשוט, אם תהיינה לגביהן שאלות, אני אפנה אתכם להמשך. מבחינת הרצף, אם יהיה משהו שיהיה קריטי, אז כמו שג'ני אמרה, היא תפנה את תשומת ליבי, אבל באופן כללי אנחנו נשאיר די זמן לשאלות, אז אל דאגה. אז זהו, בואו נתחיל. מקווה שכולם רואים ושומעים אותי. אז קראתי להצגה הזאת בין הרצוי למצוי, ואני אתחיל מהמצוי. רגע, רובי, אתה רוצה לעשות כזה הצגה על המצגת? והיא לא מוצגת כרגע? לא, כאילו רואים, אבל רואים כזה את כל הפאורפוינט אה, בעצם. אז אז זה רק, מה שניסיתי כן, לעשות. זה בדיוק. לא עובד? עכשיו כן? אמ, גם לא? גם עכשיו לא. אז תגידי לי, ועכשיו כן? לא. אוקיי. כאילו זה בסדר, רואים את המצגת, מקסימום נעשה את זה ככה. אוקיי, לא יודע לא יודעת למה זה לא עובד. לפני זה למה היא, עבד. למה היא לא מציגה באופן מלא, אבל זה מה שנעשה ניסיון אחרון, ואם לא, אז אני פשוט אעשה את זה ככה. יש לך שני צגים. אה, אולי זו הבעיה באמת. אוקיי, בואו נעשה את זה בצורה אחרת. מה המצב עכשיו? מעולה. יופי, עכשיו כן? עובד? מעולה. אחלה. אוקיי. טוב, סליחה על אחרי 6 שנים של זום, עדיין קשיים טכניים. אוקיי, אז כמו שאמרתי, קראתי לזה בין הרצוי למצוי, ואני מתחיל עם המצוי. אבל כדי להתחיל עם המצוי, חשוב לדבר על איזושהי הבחנה ראשונית מאוד מהותית, והיא הבחנה נורמטיבית, כלומר במישור של מה שאנחנו חושבים שצריך להיות המצב ביחס לזכויות הצבעה של אזרחים, אבל היא נקודה שהיא, כאילו הרבה פעמים פוסחים עליה בדיון סביב זכות ההצבעה, והיא ההבחנה הזאת בין קיום הזכות לבין הנגשה או מימוש של זכות שקיימת. כלומר, שלא צריך כרגע, לפחות בהקשר הישראלי, להוכיח למה צריך אותה, למרות שאני, כמו שג'ני אמרה, אני בהמשך אדבר על הטיעונים גם בעד וגם נגד קיומה של זכות הצבעה של אזרחים ששוהים מחוץ למדינה, כי אלה דיונים חיים, הם חיים לא רק בישראל, אבל בהקשר הישראלי יש להם חיות ייחודית משלה, וחשוב לדעתי שהאנשים שנמצאים בדיון הזה יהיו מודעים לסוג הטיעונים, וגם אני אשמח כמובן לאתגורים שונים ביחס לטיעונים האלה בהמשך. אבל ההבחנה הראשונית, כמו שאני אומר, היא קודם כל, האם יש לאזרחים זכות הצבעה? והשאלה מסדר שני היא, ברגע שיש זכות, איך מממשים אותה? איך מממשים אותה בתחום המדינה ואיך מממשים אותה מחוץ למדינה. והסיבה שזה חשוב היא כי בישראל, לכל מי שהוא אזרח ישראלי מגיל 18 ומעלה, יש זכות חוקתית להצביע. עכשיו, בלי להיכנס לדיוני המהפכה החוקתית, הזכות הזאת היא לא באחד מחוקי היסוד השערורייתיים של שנות ה-90, כן? של חוק יסוד כבוד האדם וחירותו וכבוד יסוד חופש העיסוק. זה זכות שקיימת בחוק יסוד הכנסת, הרבה לפני אהרן ברק ואחרים, והיא מצוינת באופן לא מסויג, כמו שאתם רואים על המסך. כל אזרח ישראלי בין 18 שנה ומעלה זכאי לבחור לכנסת אם בית משפט לא שלל ממנו זכות זו על פי חוק. בקריאה ישירה אין פסקת הגבלה, אין מידתיות. בקריאה ישירה של זה, אם את או אתה אזרח ישראלי ואין פסק דין של בית משפט שנטל את הזכות הזאת ממך, היה דיון משפטי אחד למיטב ידיעתי ביחס ליגאל עמיר, רוצחו של ראש הממשלה יצחק רבין זיכרונו לברכה, שבו נשאלה השאלה הזו בכלל, וגם שם הזכות לא נשללה. אז מעולם בית משפט לא שלל מאף ישראלי את זכות ההצבעה, ולכן במסגרת החוקתית, במסגרת העל המשפטית של ישראל, אמורה להיות זכות הצבעה לכל אזרח ישראלי. לא, אין דרישת תושבות בחוק היסוד,
איפה יש דרישת תושבות ואיפה אנחנו נכנסים לקושי? בחוק הבחירות לכנסת, שהוא חוק רגיל של הכנסת, והוא אומר שלכל מועד בחירות בישראל יוכן פנקס בוחרים. אני מניח שחלק גדול מהאנשים בשיחה מכירים את המונח הזה, פנקס בוחרים, ובפנקס ייכלל כל אדם שביום שליפת הפנקס, מונח משעשע כשלעצמו, היה אזרח ישראלי והיה רשום הוא ומענו, כן? הוא והכתובת שלו במרשם האוכלוסין כתושב, ויום הולדתו חי לא יאוחר מיום הבחירות. וכאן מתחילה התסבוכת, כן? אז הדבר הראשון שאני אגיד כדי להקדים את השאלה שוודאי תישאל ובצדק, אני מניח שהרבה מהאנשים בשיחה הזאת הם אנשים שהייתה להם איזושהי אינטראקציה, תלוי כמה שנים הם מחוץ לישראל, עם ביטוח לאומי וביטוח בריאות, והשאלה האם נתקע זיקת התושבות שלהם לישראל או לא, והאם הם ממשיכים לשלם את דמי הביטוח הלאומי וביטוח בריאות. אין קשר בין שני מאגרי המידע ואין קשר בין שתי ההגדרות של התושבות. אין הגדרת תושבות בחוק הבחירות לכנסת. הביטוח לאומי לצרכיו משתמש בהגדרת תושבות שברירת המחדל שלה היא 5 שנים מחוץ לישראל, אם כי גם היא ניתנת לסתירה. ולכן מאוד יכול להיות, ולא רק שמאוד יכול להיות, אלא זה המצב המשפטי והפרקטי של רוב רובנו של מי שמאיתנו נמצאים מישראל, מחוץ לישראל יותר מ5 שנים, שאנחנו כבר לא מוחזקים כתושבים לצורכי ביטוח לאומי וביטוח בריאות, אבל בשום שלב לא הפסקנו להיות תושבים לצורכי חוק הבחירות לכנסת. כלומר, היה לנו מען בישראל לפני שעזבנו את ישראל, והמען הזה נותר המען שלנו בישראל, ואפשר להגיע אחרי זה יותר מאוחר לשאלות של מה קורה עם אנשים שלא נולדו בישראל וכולי, אבל לכל מי מאיתנו שנולד בישראל, בהנחה שהוא עזב אותה אחרי שהיה לו מען רשום, סביר מאוד להניח שיש לו מען רשום. ומה המשמעות של זה? המשמעות של זה היא שכאשר נשלף פנקס הבוחרים לקראת הבחירות, בפנקס הבוחרים מופיע מידע ממידע שונה, שם משפחה, שם פרטי, שם הורים וכולי, ומיקום הקלפי שבו הוא רשום להיבחר. האתר ספציפית לבחירות הבאות עדיין בבנייה, תקראו לתוך המידע הזה את מה שאתם רוצים. אני אחרי זה בהמשך אשתף שקף שמתייחס לדרך לברר, לדרכים השונות הטכניות לברר באיזה קלפי אתם רשומים, ואם אתם רשומים וכולי, אז אני, ככל שיש שאלות בנושא הזה, אני אשתף שקף, אנחנו נשתף את המידע, תהיינה עוד שאלות, אני אשמח להשיב עליהם, אבל אני לא אתעכב על זה בשלב הזה, אבל הנקודה הבסיסית היא שאם הייתה לך כתובת רשומה, ולא, הכתובת הזאת לא נמחקה מהמאגר של רשות האוכלוסין, סביר מאוד להניח שאתה ממשיך להופיע בפנקס הבוחרים, ושיש קלפי ספציפית שבה אתה יכול להצביע, וזו באמת הנקודה הבאה שאני רוצה להגיע אליה. איפה מצביעים? וזה מה שקראתי לו המודל הישראלי. אז קודם כל, איך מצביעים? מצביעים עם תעודת זהות, עם רישיון נהיגה או עם דרכון ישראלי בתוקף. כלומר, יש אנשים שאין להם מושג איפה תעודת הזהות הפיזית שלהם, אז זאת לא דרישה לצורכי הזיהוי. מטרת הזיהוי היא לזהות שמי שמצביע הוא זה שאמור להצביע, ולכן הדרכון משמש באותה מידה. הנקודה הקריטית היא שברירת המחדל לגבי מיקום ההצבעה היא שהיא בתחומי המדינה בלבד, ביום הבחירות בלבד. כלומר, ישראל, ואני אחזור אחרי זה בהמשך לנקודה הזו ולשאלות השונות שמתעוררות לגבי ההבדל בין ישראל למקומות אחרים, בישראל אין מושג של הצבעה מוקדמת, שקיים בהרבה מאוד מדינות בעולם, אין הצבעה בדואר, שקיים בהרבה מאוד מדינות בעולם, אין הצבעה באופן אלקטרוני, שלא קיים בהרבה מדינות בעולם, אבל יש מדינות כמו אסטוניה שמבצעות את זה, ואין הצבעה באמצעות פרוקסי או בא כוח. כלומר, הדרך היחידה להצביע היא בקלפי שבה אתה רשום, לפי מענך בפנקס הבוחרים, ביום הבחירות בעצמך. וואו, זו המגבלה, למעט
קבוצות מסוימות שמוחרגות מזה. אנשים שנדרשים לקלפיות שנגישות לאנשים המוגבלים, שמוגבלים בניידות. אז יש, אם במקרה הקלפי שבה אתה רשום היא כזו, אז אתה תצביע בה, אם לא, אז יש קלפיות ספציפיות שהן כאלה ברחבי המדינה, ויש אפשרות להגיע אליהן, ויש חריגים אחרים, שכוללים אנשים בבתי סוהר. יש פה אנקדוטה משעשעת או לא משעשעת למדי, שלא הייתה אף פעם הגבלה על אסירים להצביע בישראל. כאמור, שוב, בניגוד להרבה מאוד מדינות בעולם, ישראל, בתי המשפט לא שללו מאנשים, גם שהורשעו בעבירות פליליות מאוד חמורות, את זכות ההצבעה, אבל פשוט הם לא יכלו להצביע, אלא אם במקרה הם היו באותו יום של הבחירות מחוץ לבית הסוהר בביקור. וזה היה המצב עד שנות ה-80, ובאיזשהו שלב הייתה עתירה לבג"ץ, והשופט מנחם אלון, זכרו לברכה, שהיה חסיד זכויות אדם אמיתי ורציני, אמר לרשות בתי הסוהר, תקנו את זה בבקשה, במהירות. ומאז יש אפשרות להצביע לאנשים בבתי הסוהר, בתי המעצר, בקלפיות ייעודיות, וכך גם בבתי חולים ובסיסי צבא, המעטפות הכפולות הידועות שחלקנו הגדול מודעים להם. לצד העובדה שישראל יש בה הצבעה רק ביום הבחירות, יום הבחירות עצמו הוא יום שבתון. אלה מאיתנו שגרים בבריטניה למשל יודעים שזה לא המצב כאן, וזה גם לא המצב בהרבה מאוד מקומות אחרים בעולם. אז ישראל היא די חריגה בכך שיש יום שבתון, ויש אפילו אפשרות להגיע, כיוון שההצבעה היא בקלפי ספציפית, יש אפשרות להגיע למקום הקלפי, אם במקרה את או אתה מחוץ לעיר שבה אתם אמורים להצביע, ואתם רחוקים ממנה יותר מ-20 קילומטר, יש שימוש חינם בתחבורה ציבורית. אז ישראל מנסה מאוד לאפשר את ההצבעה למי שנמצא בתחומיה, ומאוד מקשה על מי שנמצא מחוץ לתחומיה, כי החריג היחיד, או הקבוצה היחידה שיכולה להצביע מחוץ לישראל, היא אנשים שעובדים בנציגויות דיפלומטיות וקונסולריות, ובמצבים מסוימים בני משפחות שלהם, וחריגים מאוד קטנים אחרים, כל מיני ארגונים ציוניים למיניהם, ההסתדרות העולמית וכולי, אבל אלה חריגים מאוד קטנים. ככלל, התמונה היא שאם אתה נמצא מחוץ לישראל, הגם שנותרה לך זכות הצבעה, כדי לממש אותה צריך לעלות על מטוס, בדרך כלל או על ספינה, ולהגיע לישראל ולהיות שם ביום הבחירות ולהצביע. זו התמונה המשפטית הכללית. אז אלא אם כן יש שאלה בוערת, אני אעבור לדבר על איך זה מתקשר למצב היותר כללי בעולם. אז קודם כל המגמה הכללית הבינלאומית. קשה מאוד לראות את השנים בשקף הזה, אבל אתם יכולים לראות את המגמה. מתחילת המדידה אי שם באמצע המאה הקודמת ועד שנת 2020, ממצב שכמעט אף מדינה לא אפשרה מימוש הצבעה מחול, למצב שבו מרבית המדינות היום מאפשרות את זה. ואם אנחנו עושים התמקדות, או אנחנו מתמקדים במדינות ה-OECD, רובן המכריע, 76% ממדינות ה-OECD, מאפשרות מימוש הצבעה לכל האזרחים ללא הגבלת זמן. כלומר, העמודה הימנית. 12% מאפשרים מימוש לכל האזרחים, אבל רק לפרק זמן מוגבל, 5 שנים, או שנים, 10 שנים, יש ורסיות שונות. הקטגוריה שבה ישראל נמצאת היא הקטגוריה השלישית, היא הקטגוריה ש9% ממדינות ה-OECD נמצאת בה, שזה מימוש לאזרחים בתפקידים מסוימים, כאמור, בדרך כלל אנשים שעובדים בשירות המדינה מחוצה לה, ורק 3%, למעשה זאת מדינה אחת, אירלנד, לא מאפשרת כלל הצבעה מי או בחו"ל. כן? אז ישראל, ושוב, אלה נתונים, אפשר אחרי זה כמובן לדון בהיבטים הנורמטיביים שנגזרים מהם. ישראל היא חריגה בעולם המפותח וגם בעולם בכלל. עכשיו, השאלה הראשונה שנשאלת היא למה אנחנו רואים את המגמה הזאת שאנחנו רואים
של עלייה משמעותית. זה אגב מפה שפורסת את שלל תחומי הבחירות והפריסה הבינלאומית של אפשרות הצבעה בהם. אז מה ההסברים האפשריים לתמונה הזאת? אז ההסבר הראשון הוא תפיסה ליברלית הרבה יותר של מושג האזרחות, הרעיון שאת נשארת אזרחית של המדינה שלך כשאת מחוץ למדינה. המדינה יש לה מחויבויות שונות כלפייך, כולל למשל המחויבות לסייע לך אם נתקעת בחו"ל כי יש שיטפון, או לא עלינו כי רוצים להגיש נגדך כתב אישום, או כי קרה לך משהו אחר, אבל גם הרעיון שאת נשארת אזרחית לכל דבר ועניין מחוץ למדינה, ושהקשר הזה הוא קשר ארוך טווח, ואני אגיע עוד מעט לטיעונים הנורמטיביים סביב זה. הדבר השני הוא שיש פשוט הרבה יותר אנשים בסטטוס הזה. יש הרבה יותר אנשים שגרים מחוץ למדינה, מן הסתם אנשים בשיחה הזאת הם חלק גדול מהקטגוריה הזאת, וחלק גדול מהאנשים גם גרים ביותר ממקום אחד. כלומר, הם מקיימים אורח חיים שמתאפשר בגלל הניידות המוגברת היום, מאפשר לשהות ביותר ממקום אחד, ולצד זה יש מגמה שהיא שוב ליברלית במובן המהותי של המילה, שאומרת שלא צריך לוותר על השייכות למדינה שבה כבר אתה לא מתגורר כדי להפוך להיות אזרח של המדינה שבחרת לגור בה. כלומר, הרעיון של כפל או ריבוי אזרחויות, יש גרפים נוספים, כולל בנייר העמדה שג'ני הזכירה, של ישראלים ללא גבולות, מספר המדינות שמאפשרות אזרחות כפולה או יותר מכך, הוא שוב מרבית המדינות בעולם, כולל ישראל כמובן. כלומר, שוב, בלי להניח יותר מדי הנחות, אני לא אופתע עם הרבה מהאנשים בשיחה הזאת, יש להם אזרחות אחרת, או יותר מאזרחות אחרת נוספת, וזה תופעה שהיא שכיחה הרבה יותר היום ממה שהיא הייתה בעבר. וכמובן נגזרת משני הדברים האלה היא גם האפשרות, הקלות שבה אפשר לממש את הזכות מחו"ל, ההתפתחויות הטכנולוגית, האפשרות לעקוב אחרי מה שקורה במדינות המוצא, לעקוב אחרי קמפיינים פוליטיים, להיות מעורב בקמפיינים פוליטיים, ההבדל הרבה פעמים בין, בעיקר כשיש אירועים כמו האירוע הזה, בין נוכחות במדינה עצמה לבין נוכחות במקום אחר, ככל שההשתתפות היא השתתפות וירטואלית, ההבדל הוא מינימלי, כן? אז אם בכלל. אז אלה מגמות כלליות. עכשיו, הן גם נקשרות לשאלה לטיעונים הכלליים שמצדדים בהכרה או בהנגשה של זכות ההצבעה. אז הטיעונים הכלליים לגבי הכרה בזכות ההצבעה הם 4, 2 קשורים כמובן בדרך זו או אחרת אחד לשני. הראשון הוא שכמובן הצבעה במדינה דמוקרטית הוא מרכיב חיוני של הזהות האזרחית. בהרבה מאוד מקומות זה הדבר המרכזי שמבחין בין אזרחים לבין למשל תושבי קבע או תושבים ארוכי טווח. זה גם הבסיס ללגיטימציה של המשטר עצמו, לפחות בתפיסה דמוקרטית מסוימת, ולכן ככל שאדם נשאר אזרח, גם אם הוא לא גר במדינה, לשלול ממנו זכות שהיא כל כך בסיסית לתפיסת האזרחות שלו, זו בעיה נורמטיבית קשה, ואזרחות היא לכל החיים, כלומר, לטוב ולרע, היא זכות בלתי מוגבלת לחזור, כלומר, בכל נקודת זמן, גם אם כרגע ההחלטה של מישהו או מישהי היא לא לחיות במדינה מסוימת, הם תמיד יכולים לחזור אליה, ויש מבחינת המשפט הבינלאומי זכות לא מוגבלת לחזור, וכמובן שאזרחים ממשיכים להיות קשורים למדינת המוצא שלהם בכל מיני דרכים, קשרים משפחתיים, קשרים חברתיים, קשרים כלכליים, וזה יוצר מה שבספרות קוראים stakeholding, לגבי עתיד המדינה. כלומר, זה שוב, אני מניח שאני משכנע את המשוכנעים, אבל האנשים שמתעניינים בנושא הזה כאזרחים מחוץ למדינתם, הם הרבה פעמים אנשים שבאמת עתיד המדינה חשוב להם, גם אם הם לא נמצאים בה, ולכל אלה
מתלווה תחושה פנימית של כבוד ושל שווי עצמי, הרעיון שיש משהו אפילו מעליב בנטילת הזכות הזאת מאזרחים שנמצאים מחוץ למדינה, הרעיון שהם אפקטיבית הופכים לאזרחים סוג ב', אם בכלל אפשר להמשיך להגדיר אותם כאזרחים מלאים, עם מרכיב כל כך חיוני נהדר. ובהנחה שאנחנו נמצאים במודל שבו הזכות קיימת, הרעיון שההנגשה שלה זה משהו שמתעלמים ממנו, או שהופכים אותו לאפקטיבית מאוד מאוד קשה ליישום, היא בבירור אפליה. כלומר, שוב, אפשר להיכנס יותר מאוחר לדיון בשאלה האם האפליה הזאת יש לה גם הצדקות, אבל היא בבירור אפליה גם על בסיס משאבי זמן וגם על בסיס משאבי כסף. בלי לעשות יותר מדי פריימר לקמפיין שג'ני תגיע אליו, זה בעצם הטענה, אם יש לך זמן ואו אם יש לך כסף להגיע ביום הרלוונטי, תוכל להצביע, אם לא אז לא. ומה שמעניין הוא שנניח בהקשר הישראלי, בתוך ישראל הגישה של הממשלה והמדינה והכנסת והחקיקה היא הפוכה. היא אומרת, אנחנו ננגיש את זה לכולם, ואם אתה נמצא רחוק ממקום מושבך, אנחנו גם נממן לך תחבורה ציבורית שתאפשר לך להגיע, כדי שתוכל לממש את הזכות, בלי שתצטרך להשקיע משאבים גדולים מדי כדי לעשות את זה. מה שנוגע מחוץ למדינה, זה הרבה פעמים הטיעון, והוא טיעון שהוא בעייתי. אז בכל זאת, כדי להשלים את התמונה, צריך להסתכל על הטיעונים השכיחים נגד, גם באופן כללי וגם הטיעונים הספציפיים שנוגעים לישראל. וזה שני הדברים הבאים שאני רוצה לעשות. הדבר הראשון הוא הטיעון שהצבעה צריכה להיות מבוססת תושבות, שבסוף השאלה החשובה היא איפה אתה חי. איפה אתה חי זה המקום שבו אתה מושפע מההחלטות באופן המלא ביותר, ושם צריכה להיות לך אפשרות להשפיע על ההחלטות. יש אנשים שעבורם זאת חלופה מלאה לאזרחות, כלומר יש בספרות וכולי, טענה שאומרת הבסיס להצבעה בכלל, גם לגבי מי שגר, הוא צריך להיות רק תושבות. זאת אומרת, תושבות צריכה להיות תנאי מספיק והכרחי. יש אנשים שעבורם זה צריך להיות תנאי הכרחי אבל לא מספיק, כלומר צריך להיות גם תושב וגם אזרח. זה טיעון כללי, יש לי סימפתיה מסוימת למי שעקבי בעניין הזה, והתפיסה שלו היא שצריך לעבור למודל של תושבות. הגישה שלי האישית אומרת שרמת הקשר בין האזרח למדינתו, מכל הסיבות שתיארתי בשקופית הקודמת, גוברת על הטיעון הזה, והמשמעות שלה היא שתושבות בפירוש יכולה להקים זכות, ואני באופן בסיסי תומך ברעיון שתושבי קבע ודאי יוכלו להצביע, אבל אני לא חושב שהיעדר תושבות צריכה לשלול זכות הצבעה מאנשים. אז זה טיעון ראשון. טיעון השני שהוא יותר רלוונטי במקומות שבהם חלקנו גרים, שבהם יש אזורי בחירה לא רלוונטיים במדינה כמו ישראל, שבה יש שיטת בחירות יחסית, היא שיש עיוות מסוים של הצבעה עם אנשים שלא גרים באזור שמיוצג על ידי מישהו ספציפי בפרלמנט, עם אנשים שלא גרים בו כבר 20 שנה, 30 שנה, מצביעים דווקא באזור הזה, הם יכולים להטות בעצם אל מול הרצונות של האנשים שגרים באותו אזור בחירה. התשובה הטובה ביותר לטיעון הזה בעיניי היא תשובה שאומרת, צריך ליצור אזורי בחירה ייעודיים לאנשים שגרים מחוץ למדינה. זה קיים ב-17 מדינות בעולם, כולל איטליה וצרפת. יש נציגים ספציפיים לפזורה הצרפתית והאיטלקית בפרלמנטים שלהם, ואין שום בעיה עקרונית לעשות את זה. כלומר, הטיעון הוא טיעון נכון, אבל התשובה אליו היא לא לשלול את זכות הבחירה. יש הרבה פעמים ניסיון להפוך את No taxation without representation, הקריאה המפורסמת של החוואים האמריקאים טרום עצמאות אמריקה במאה ה-18, ולהגיד בלי מיסוי אין ייצוג. אז אם אני לא משלם פה מס, למה שאוכל להצביע?
הבעיה כמובן בטיעון הזה היא שיש הרבה מאוד אנשים שמצביעים ולא משלמים מס, כי הם לא עובדים, הם מסוגלים לעבוד, לא רוצים לעבוד, הם לומדים. הרעיון שמס הוא דרישה להצבעה הוא רעיון שעבר זמנו במובן הזה. אם היינו מיישמים אותו באופן עקבי, הרבה מאוד אנשים שמצביעים היום לא היו יכולים להצביע. והטיעון האחרון הוא שקשה לשמור על מעורבות אפקטיבית בשלט רחוק. זה היה טיעון שבעיניי היה הרבה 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 יותר חזק בעבר, כשלא היה, לא היה המסד הטכנולוגי שקיים היום. אני חושב שהיום הוא טיעון חלש יותר. והטיעון לגבי ההנגשה הוא שאם יש לך קהילה מאוד מאוד קטנה והעלות היא מאוד גדולה כי היא בצד השני של העולם, אז יכול להיות שיש קשיים לוגיסטיים במימוש זכות ההצבעה. אני חושב שגם את זה ניתן בדרך כלל לפתור, אבל זה כבר כאמור טיעון על הנגשה ולא טיעון על זכות הצבעה. אז הדבר האחרון שאני רוצה להגיד לפני שאני אגיע לפוליטיקה היותר קטנה של איך דברים מומשו או לא מומשו בישראל, היא הטיעונים הספציפיים לגבי ישראל. הטיעון הראשון הוא בישראל כל הצבעה היא הצבעה גורלית, קריטית. אפילו ג'ני בצורה שהיא התחילה את הסשן הזה, במובן מסוים הכירה ברעיון הזה, כן? בנרטיב הזה. שיש מקומות אחרים שבסדר, אז יש הבחירות האלה, שההבדלים הם לא כל כך גדולים, בישראל הכל הוא דרמטי. ולכן מי ששם נושא בתוצאות. הקושי בטיעון הזה הוא שדווקא בגלל שהסוגיות הן כל כך הרות גורל והאזרחות היא לכל החיים, אז הרעיון שתושפע לאורך טווח ממערכת בחירות בלי שיכולת להשפיע עליה הוא רעיון בעייתי, ואנחנו גם כולנו יודעים, ובלי להיכנס לעמדות השונות שאני מניח שיש בשיחה הזאת, לגבי כמה מוצדק היחס שחלק מהישראלים קיבלו בשנתיים האחרונות בכל מיני מקומות בעולם, אנחנו כולנו כישראלים שגרים בחוץ, מחוץ לישראל, מושפעים מההחלטות שמתקבלות בישראל, ולכן הרעיון הזה שיש איזה מין קשר, או שאין קשר בין מה שקורה בישראל לבין מה שקורה לישראלים. יכול להיות שיש לאומים אחרים שבהם הטיעון הזה הוא טיעון חזק יותר, בהקשר הישראלי הוא טיעון חלש. הטיעון השני הוא הטיעון של המדרון החלקלק, שבגלל שכל כך קל להפוך להיות אזרח ישראלי, בגלל חוק השבות, אז אנשים יוכלו להגיע, להתאזרח, להיות זמן קצר בישראל, לעזוב ואז להצביע כל חייהם. שוב, התשובה הטובה לזה היא מעבר לשאלות לגבי חוק השבות עצמו והאופן שבו היא ייושם, היא ניתוק הקשר הזה. כלומר, ניתוק הקשר בין רעיון חוק השבות והאזרחות לבין ההצבעה מחו"ל, יצירה של מנגנון, למשל, כמו המנגנון שקיים בגרמניה, שבאיזשהו שלב בחיים כאזרח גרת במדינת האזרחות שלך, תהיה שהות מינימלית. אני מניח שרוב המכריע, אם לא כל האנשים בשיחה הזאת, הם אנשים שעשו את זה באיזשהו שלב בחייהם, בגלל זה יש להם גם מען רשום בישראל, ולכן יש דרכים להתמודד גם עם הטיעון הזה, שלא כוללים, או דרכים שלא כוללות שלילת הזכות לחלוטין. אז כמה שאלות שהן פתוחות או משיקות לפני הפוליטיקה. הראשונה היא, אם וכאשר תהיה אפשרות להצביע מחו"ל, יצירה של חובה של רישום מוקדם למצביעים מחו"ל, כדי לאפשר גם לדעת בכמה אנשים מדובר, איפה אנשים נמצאים, איך נערכים לזה לוגיסטית. דרישה סבירה בעיניי, לדרוש מאנשים בעצם לספק מען בחו"ל, כדי שהם יוכלו להצביע. ושאלת אופן מימוש זכות ההצבעה, כאמור יש דרכים שונות, יש מדינות שמאפשרות הגעה פיזית לקונסוליה או לנציגות, יש מדינות שמאפשרות הצבעה בדואר, אפשר להגיע למודל שהוא מודל משלב של הצבעה בדואר שנשלח לנציגות ואז נאגר יחד עם הצבעת האנשים שם. יש גם הצבעה באמצעים אלקטרוניים שיש איתה בעיות מודעות בעולם של האקינג. מצד שני,
כמי ששותף להליכים פוליטיים, כולל במפלגות פוליטיות בבריטניה, או במפלגה פוליטית בבריטניה, שמקיימת וקיימה לאחרונה הליכים שהיו כולם באמצעים אלקטרוניים, אני לא בטוח שגם הטיעון הזה הוא חזק במיוחד. ובנוסף, או כחלופה חלקית, הרעיון של הצבעה מוקדמת. כלומר, הרעיון של הצבעה נניח בשבוע או בשבועיים שקודמים לבחירות, כדי שלא ייווצר מצב של אנשים שאפילו לא גרים בחו"ל, בניגוד אלינו, אלא פשוט נמצאים מחוץ לישראל מסיבות של עסקים, משפחה, רפואה, what have you, מאבדים את זכות ההצבעה שלהם בהיבט הזה. יכולה להיות הצבעה בנתב"ג, בשוודיה למשל יש בכל תחנת רכבת, קלפי להצבעה, יש כל מיני דרכים להתמודד עם זה. אז מה, והדבר האחרון שאני אגיד בהקשר, או הראשון בהקשר הפוליטי הישראלי, הוא שהעמדה שאני גם מציג כאן היא לא עמדה חריגה או עמדת מיעוט כאשר שואלים אזרחים ישראלים בישראל. הסקר הזה שאתם רואים על המסך, שנעשה על ידי ההסתדרות הציונית העולמית, שאל האם צריך לאפשר לאזרח ישראלי שמתגורר זמנית בחו"ל, עקב עבודה או לימודים, להצביע בבחירות במקום מושבו. אז נכון שהשאלה פה הייתה על שירות זמני, אני חושב שההנחה הייתה 3-5 שנים, אבל בנסיבות האלה רוב מוחלט, 76% תומכים באפשרות לאפשר הצבעה כזו, שלא קיימת כיום. כלומר, זה הפער בין העמדה הציבורית הכללית לבין המציאות הפרקטית. והיה פסק דין שבו בהערת אגב השופט הנדל כתב את מה שמופיע על המסך שלכם. זו הייתה עתירה שהוגשה לגבי סגירת השמיים, so called, בתקופת קורונה. כפי שכולנו זוכרים, היו הרבה מערכות בחירות, והייתה תקופה ארוכה שבאמת היה קשה, אם לא בלתי אפשרי, גם למי שרצה להגיע לישראל להגיע. והשופט הנדל כתב, והעתירה לא הייתה על זכות ההצבעה, היא הייתה על פתיחת השמיים עצמה. והשופט הנדל כתב, ההשקעה של משאבים אנושיים וכספיים אינה בגדר מותרות, אלא הבטחת זכות היסוד של כל אזרח ישראלי בין 18 ומעלה לבחור, כך ראוי לפעול בתוך המדינה, ובשינויים הנדרשים גם מחוץ לגבולותיה. זו האמירה הכי מפורשת שנתקלתי בה בפסיקה שתומכת בעמדה הזאת. היו כמה ניסיונות חקיקה בעבר, והיה נייר עמדה שמריאן מתיאש ואנוכי כתבנו ב-2021, הצגנו ב-2022 בשולחן עגול במכון הישראלי לדמוקרטיה, שתמכה או יוזמה שתמכה בהנגשה לפחות חלקית של הצבעה מחו"ל, עם תמיכה לא מבוטלת של אנשים במה שהייתה אז ממשלת השינוי. קשה לדעת האם הסיבה לזה זה לא המריא משם, היא העובדה שהממשלה נפלה, אבל אני חושב שהייתה התכנות פוליטית מסוימת לקידום של היוזמה הזאת אז, והיו כל מיני הצעות חקיקה בעבר ברוח דומה של משה ארנס, של נחמן שי ודוד ביטן, של צבי האוזר, כך שהנושא הזה היה נוכח בתודעה, אבל מעולם לא הייתה הצעת חוק ממשלתית שניסתה להסדיר אותו. אז הדבר האחרון שאני אגיד לפני שאני פותח את זה לדיון, הוא המידע הזה לגבי פנקס הבוחרים מאתר כל זכות. ג'ני תשתף את המידע באימייל שישלח, אז אתם לא צריכים להעתיק את זה באיזושהי זריזות, אבל יש אפשרות לברר, א', אם אתם רשומים, ב', באיזה קלפי אתם רשומים, האם הקלפי נגישה, יש מספרי טלפון, יש אפשרות למלא טופס מקוון במשרד הפנים, אז למי שירצה או תרצה לעשות את זה, אני מאוד ממליץ לעשות את זה בסמוך למועד הבחירות. ועם זה אני אפסיק לשתף ואסיים. תודה רבה על ההקשבה. רובי, תודה רבה.
אם אני רגע מסכמת את הכל, אז קודם כל באמת אנחנו נשלח את הלינקים וגם לינקים אחרים שאני תכף אגיע לזה, נשלח את זה באימייל לכולם. אם אני רגע מסכמת דברים ככה שחשוב לזכור, זה שקודם כל בשביל לבחור, בשביל להצביע בבחירות אין דרישה של תושבות, מה שבעצם קובע זה רישום בפנקס הבוחרים וזה לא קשור ניתוק תושבות ואי תשלום של ביטוח לאומי או ביטוח בריאות, כלומר גם אנשים שנמצאים מחוץ לישראל תקופה ממושכת, מעל ה5 שנים האלה שבעצם אחרי זה יש ניתוק תושבות ומפסיקים לשלם ביטוח לאומי, אנחנו עדיין נהיה רשומים בפנקס הבוחרים ולכן אנחנו יכולים להצביע, ואפשר להצביע עם תעודת זהות, רישיון נהיגה או דרכון. ורובי, לגבי איפה זה היה, באיזה קלפי, איך אפשר לבדוק את זה? אז ב, באתר הזה של כל זכות אוקיי. ובשקף יש נתונים. בגדול יש דרך תעודת הזהות ודרך ואם אין דרך תעודת מועד זהות? ההנפקה שלה, ואם אין, יש דרכים אחרות אוקיי. לברר את זה דרך משרד אוקיי. הפנים. אז המידע הזה, ככל שאדם רשום בפנקס הבוחרים, הוא משוייך אוטומטית לקלפי מסוימת, אז אוקיי. אוקיי. קל לברר את זה. מעולה, מעולה. ולגבי, הייתה פה גם שאלה מחנן לגבי, שהוא אמר שזאת שאלה כזאת פילוסופית של באמת, אם בחרתי להעתיק את מרכז חיי מחוץ לישראל, למה שבעצם יאפשרו לי להצביע, אז רובי, אני חושבת שענית על זה. אז לפני שאנחנו עוברים לשאלות, אני רק רוצה לספר על יוזמה שלדעתי חלק מהאנשים כאן מכירים וגם עוזרים ככה להפיץ אותה הלאה, יוזמה של ארגון בשם Aid Coalition, שזה ארגון ישראלי-אמריקאי, והם למעשה לקחו על עצמם את הפרויקט הזה של לעזור לכל הישראלים ברחבי העולם לממש את הזכות הזאת להצביע בישראל, שזו זכות דמוקרטית בסיסית כמו שרובי הסביר, אבל גם בעצם הסביר סמדר, כן, נכתוב גם באנגלית, אין בעיה. כן, כן, נשלח אימייל עם כל הפרטים וכולל לינק לארגון שאני מספרת עליו, אז לא לדאוג. אוקיי, כמו שרובי הזכיר, אנשים אולי רוצים לבחור, אבל יש כל מיני מכשולים שיכולים לעמוד בדרך, בין אם זה כי לא יודעים בדיוק איפה ובאיזה קלפי, או איזה מסמכים הם צריכים שיהיו להם, שאני חושבת שקצת ענינו על השאלות האלה, אבל לפעמים אולי צריך עוד קצת עזרה, לבין ברמה של להזמין טיסות, כי יש איזשהו חשש כאילו ברמה הכי פרקטית איך שזה עובד, ברגע שמכריזים על בחירות אז יש למעשה 3 חודשים עד שתאריך הבחירות מגיע, והחשש הוא שברגע שיכריזו על בחירות אז כל אלה שרוצים לבחור בעצם ירוצו להזמין כרטיסי טיסה וגם המחירים יקפצו וגם יהיה קשה להשיג מקום, כי בכל זאת אנחנו מדברים בעצם רק על יום אחד. אז את כל הדברים האלה ואת כל המכשולים האלה Aid Coalition רוצים לעזור לפתור, ומה שבעצם הם עושים, אפשר נרשמים באתר שנשלח את הלינק שלו, אפשר שוב לשאול אותם שאלות, יש שם גם באתר שלהם יש מענה להמון שאלות פרקטיות, ומה שהם למעשה עושים, הם מוודאים שאנשים שנרשמו הם באמת בעלי זכות הצבעה בישראל, ואז הם מבטיחים לעשות סוג של טיסות צ'רטר כאלה, ובעצם להזמין את כל הטיסות ברגע שמכריזים על הבחירות, וזה אמור גם בתקווה להוזיל קצת את מחיר הכרטיסים וגם לאפשר באמת לכולם לטוס. הנה הדס שמה את הלינק, תודה רבה הדס, אבל כמו שאמרתי גם נשלח במייל. אז לכן כל מי שזה מעניין אותו אני כן ממליצה להירשם, ויש להם יוזמה מקבילה
שבעצם מאפשרת לאנשים גם לטוס לישראל, מניחה שזה אולי כמה ימים לפני הבחירות עצמן, ולהתנדב בכל מיני ארגונים אזרחיים, שיש להם איזשהו מגוון של ארגונים נון פרופיטס כאלה שהם עובדים איתם, ובתמורה לזה בעצם לקבל תשלום של לדעתי זה $250 ליום התנדבות, אם אני זוכרת נכון, וזה בעצם יכול לסייע לכסות את עלויות הטיסה. אז גם את הלינק הזה נשלח, ומי שזה יכול להיות רלוונטי עבורו או עבורה, אז אני גם ממליצה להירשם. זהו, זה על אייד. עכשיו אני... את רוצה שאני אשיב כן, לשאלות? כן, כן. אז אני רואה שהיו כמה שאלות טכניות, אז עכשיו השבתי לשאלה של ענת על הקישור לפנקס הבוחרים, אז היה בעבר, אני בדקתי לפני הבחירות האחרונות כדי לוודא שאני אכן רשום באותו מקום, שזה גם תשובה לשאלה של סמדר, אני חושב. הסבירות הגבוהה היא שאלא אם כן היה איחוד קלפיות או משהו, שינוי דמוגרפי שהביא לסגירת קלפיות, בהנחה שהמקום שהצבעת בו היה המקום, הייתה כתובת רשומה, לא יזמת איזשהו שינוי לכתובת הרשומה, אז סביר להניח שזו עדיין הקלפי שלך, וזה גם יהיה המידע שיופיע בפנקס הבוחרים כשהוא ייפתח. יש טכנית אפשרות לשנות עד 40 יום לפני מועד הבחירות את הכתובת הרשומה, אז יש מצבים, אני מניח שזה חל גם לגבי חלק מהאנשים בשיחה הזו, שאולי הכתובת הרשומה שלהם הייתה המקום האחרון שהם גרו בו בישראל, אבל היום כשהם נניח יגיעו לישראל סביב הבחירות, זה כבר לא המקום שהם רואים כמקום הרלוונטי ביותר עבורם. יש אפשרות לשנות כתובת רשומה במשרד הפנים באופן כללי. אני למיטב ידיעתי, אבל פה אני אהיה זהיר, זה מבוסס על ניסיון אישי מהעבר וניסיון של כמה אנשים שאני מכיר, אבל הוא אנקדוטלי ולא משפטי. אין דרישה הוכחה של משהו שמצדיק את העברת התושבות או העברת מקום הרישום ממקום א' למקום ב'. ברגע שהשינוי הזה נעשה די זמן לפני הבחירות, כלומר עד מועד סגירת פנקס הבוחרים, שזה 40 יום לפני הבחירות, אז זה ישפיע על מקום הקלפי שבה תוכלו להצביע. כלומר, ההנחה שלי היא שלא יחול שום שינוי משפטי עד הבחירות, כן? ולכן המודל הנוכחי הוא שאתם צריכים להגיע ולהצביע בקלפי שבו אתם רשומים. אם הייתה לכם כתובת רשומה, אם לא תעשו שום דבר, זו תהיה הכתובת שבה תוכלו להצביע, ואת הכתובת הזאת תוכלו לברר ברגע שהפנקס ייפתח. יש גם דרכים, כאמור, ג'ני תשתף את הכישורים, יש דרכים לנסות לברר את זה עכשיו. יכול להיות שהתשובה תהיה שהפנקס כרגע לא פעיל או לא מיושם, לא עודכן. בדרך כלל העדכון נעשה לפני כל מערכת בחירות. אז ייתכן שיגידו, אני לא יודע מה משרד הפנים יגיד, אבל אולי יגיד, אנחנו כרגע לא מספקים מידע כי אנחנו כרגע בפנקס לא מעודכן. אין לי מושג. התשובה לשאלה של סמדר עכשיו, האם צריך את הפתק? התשובה היא לא. לא צריך להביא את ההודעה לבוחר, הגם שיש בה ערך סנטימנטלי מגניב, ואני זוכר שאני בהתחלה הייתי עושה את זה, לפחות לגיקים כמוני יש לה ערך סנטימנטלי מגניב, אבל אין צורך בהודעה לבוחר. ההודעה לבוחר היא כשמה כן, היא הודעה שזה המקום שבו את יכולה להצביע, אבל היא לא עם בעלת ערך משפטי. אני חושב שהייתה גם שאלה של עידו על ההצבעה. כן, אני חושב שיש, שוב, פה אני אהיה זהיר, כי אלה נהלים פנימיים של משרד הפנים, אבל אני חושב שיהיה קושי למישהו שהוא לא תושב זמן רב, להנפיק תעודת זהות חדשה, ולכן באמת אפשרות ההצבעה היא עם דרכון. במובן מסוים זה היה, הזיכרון ההיסטורי שלי שבעבר אי אפשר היה להצביע עם דרכון, וזה שונה, ובמובן מסוים זה שינוי שהוא במובן מסוים
תוצאה של העובדה שיש הרבה יותר ישראלים שגרים מחוץ לישראל, הם בלי תעודת הזהות, יש להם זכות להצביע, מאגרי המידע לא משולבים, ולכן הפתרון הוא לאפשר להם להצביע עם דרכון. זה קצת שיטת ישראל, כלומר במקום לנסות לפתור את הבעיה בצורה יותר מערכתית, זה ליצור איזשהו מנגנון שמאפשר לאנשים בכל זאת להצביע, זה בסדר, אני אני יודע, הפאץ' הזה, אבל הוא פאץ' שנועד לפתור את הבעיה הזו של עניין תעודת הזהות. אתה יודע למה אבל הם לא רוצים להנפיק תעודות זהות חדשות? למה? אני, למה הם לא רוצים? אני מניח שהם חושבים שהם לא חייבים, והם רוצים לחסוך משאבים וכסף, אני מניח שזו הסיבה, כי אין שום, כלומר, ברגע שיש לך מספר תעודת זהות, כלומר אתה מופיע במערכת של מדינת ישראל כאזרח ישראלי, יש לך מספר זהות, כי הוא ניתן לך עם הלידה. אז העובדה שאין תעודה פיזית שמוכיחה את זה היא לא מעלה ולא מורידה. בגלל זה גם בעיניי, מבחינה אדמיניסטרטיבית, זה מאוד, כתבת שהייתה פסיקה שבית המשפט, או היו הליכים משפטיים, אני לא מכיר אותם, אבל אם אני הייתי צריך להתמודד עם זה כשופט, הייתי אומר שאני לא מבין את ההיגיון באי הנפקת תעודת זהות, אם אין לזה השלכות משפטיות והתוצאה היחידה היא להקשות על אנשים החיים, על קיום החיים שלהם התקינים, אז כאילו אולי זה תסמין כללי של ניסיון להקשות על אנשים, אבל אני לא יכול לחשוב על סיבה הגיונית. אבל זו הסיבה הבלתי הגיונית שאני יכול לחשוב עליה. שמעתי פשוט על אנשים שקבעו תור למשרד הפנים, הגיעו לשם ואז אמרו להם, הם אמרו אני לא גר בארץ, אבל יש לי כתובת תואר בארץ, והם סירבו להוציא להם, כאילו להוציא תעודת זהות חדשה. כן, אז שוב, העמדה שלי היא שככל שיש ארגון כלשהו שיש לו משאבי זמן וכסף ורוצה לאתגר את זה משפטית, בעיניי יש בסיס משפטי חזק לאתגור, כי מדינה שיש בה, אתה יודע, חלקנו גרים בבריטניה, בבריטניה אין תעודת זהות, לפחות כרגע. במדינה שיש תעודת זהות, הרעיון שאתה נשאר אזרח, יש לך מספר זהות, אבל המדינה לא מנפיקה לך תעודת זהות אחרי שאיבדת אותה או היא בלויה. מבחינה מינהלית, אני פשוט לא מבין, אני לא מבין איך אפשר להצדיק את זה מינהלית, אבל שוב, זה לא יהיה ההליך המינהלי היחידי שמדינת ישראל נוקטת בו שקשה להצדיק אותו. אבל בכל אופן, הטענה היא לענייננו, אני חושבת שמה שחשוב לזכור זה שאפשר להצביע עם דרכון. להצביע עם דרכון, והייתה פה שאלה נכון. האם הדרכון חייב להיות ביומטרי. לא חייב להיות לא, ביומטרי. נכון? אוקיי. לא, ואני חושבת שזאת הנקודה המרכזית. אני מסכים. אני חושב שיש פה פשוט, במובן מסוים, ואני יודע שאנחנו מקליטים את זה, אבל אני אגיד את זה בכל זאת, כמובן הסיכון בכל המערך הטיעונים שמצביע על חוסר העקביות של המערכת הישראלית היא שיהיה ניסיון להפוך אותה ליותר עקבית באופן שכן אפקטיבית, יחבר בין המאגרים ויביא לשלילה פורמלית של זכות ההצבעה ממישהו לא תושב במונחים נניח של ביטוח לאומי, ביטוח בריאות. אני חושב שאם זה יקרה, כלומר אם יהיה ניסיון פורמלי לשלול מאנשים שגרים מחוץ לישראל יותר מ5 שנים את זכות ההצבעה, לשלול אותה, לא להקשות על המימוש שלה, יהיה טיעון חוקתי מאוד מאוד חזק שזה נוגד את חוק יסוד הכנסת ושזה לא יכול לעמוד. היא הנותנת שזה מעולם לא נעשה. אז אפשר לך את הלינק, אתה מוזמן להסתכל על ההפניות, אבל תודה בכל מקרה. אוקיי, אני אקרא, תודה. אני לא רובי, יש מכיר. פה שאלה על תעודת מעבר במקום דרכון ישראלי חדש? אני לא בטוח. זו התשובה, אבל אני חושב שתעודת מעבר שאיננה, תעודת מעבר למישהו שהוא עדיין, תומר, זה למישהו תומר, אתה שהוא, רוצה להסביר? להסביר את למה אתה מתכוון, כי אני לא, בדרך כלל תעודות מעבר הם לא לאזרחים. לאזרח ישראלי, צריך לבדוק את זה בצורה קונקרטית, אני לא מכיר
לא מכיר את הקונסטלציה הזאת, בדרך כלל תעודות מעבר זה משהו שמונפק לתושבי קבע או בהקשרים אחרים, ולא לאזרחים ישראלים, אז אני לא יודע, זו התשובה הכנה. אוקיי, אני לא מכיר, אז תודה, תודה תומר. אני אנסה, זה מעניין, אני אנסה לברר, אבל שוב, בעיניי אין בסיס משפטי למניעת הזכות במובן המהותי של המילה, אז למי שנמצא בישראל ביום ההצבעה. כן, טוב, מדובר על אדם שתעודת זהות ישראלית יש לו בכל מקרה, אז אדם כזה יכול להחליט שיש אולי בעיה עם היעדר דרכון, בגלל התקנה החדשה, ויש לו גם תעודת זהות, אז זה בסדר. אני חושב, אם אני מגיע לקלפי, אני מצטייד בכל הדרכים האפשריות שיש לי, ולוקח כל תעודה שיש לי. אני אביא גם תעודת לידה אם צריך, אני אביא כל דבר אחר. אבל כל נייר, כל דבר, אבל יש גם את העניין של פעם היה ספח, מי שסופר, לפני המון שנים, אני מבין שזה בוטל לחלוטין. כן, טוב, חלקנו הוא בוטל במובן שלא, תעודות זהות חדשות לא כוללות אותו, ולכן לא חייבים להביא את הספח, כי פעם היה חותמת שהצבעתי לכנסת, נכון, אבל זה כבר באמת הרבה שנים. אז זה פסל. לחלקנו יש עדיין תעודה בבית שכוללת. אני חושב ששמרתי אותו במשך המון שנים, ופתאום אני חושב, רגע, אני לא יודע אם יש לי ספח יותר. תעודת זהות יש לי. חלק מהדברים האלה הם באמת הפכו להיות ארכאיים, אבל כן, אין צורך בספח. אין צורך בספח. אוקיי. ואני רק אגיד עוד דבר לגבי Aid Coalition, שלא אמרתי שאחד הדברים שהם רוצים לעשות זה להפעיל איזשהו ממש מוקד תמיכה בזמן הבחירות. כלומר, אם מישהו נתקל בקשיים, אז אפשר יהיה לפנות אליהם ולבקש סיוע ותמיכה. בעיקרון אני חושבת שלא אמור להיות קשיים, כי זה די straight forward, נכון רובי? כאילו אם מישהו מגיע זה אמור להיות בסדר, בטח אם כאילו מביאים את התעודות הנכונות ונערכים מראש. כן, אני מציע מן הסתם לפני שנוסעים לבדוק את הרישום ולבדוק אותו די זמן, זאת אומרת, הייתי אומר, בהנחה שאין כוונה או רצון לשנות את הכתובת הרשומה, הייתי אפילו עושה את זה אחרי סגירת הפנקס, שזה 40 יום לפני הבחירות. בשלב הזה היה ברור איפה כל אדם מצביע, ופשוט לוודא, ואם יש איזושהי תקלה או איזושהי בעיה לנסות לפתור אותה בתקופה הזו, אני כן חושב אגב שוועדת הבחירות המרכזית ובהיבטים האלה היא מסייעת, במובן שאין לה, היא לא מונעת מאינטרסים אחרים, או אם יש דרך לפתור תקלות טכניות הן תיפתרנה, אז אני מציע לא לוותר אם יש איזושהי תקלה. בדיוק, אז לסיכום ואנחנו נסיים בזה, מאוד חשוב שנצביע פעם, שוב אנחנו לא יודעים בדיוק מתי זה יהיה, כרגע הערכה היא שזה כזה אוקטובר-נובמבר, אלא אם זה יהיה לפני כן, אבל כן תהיה התראה של 3 חודשים, יחד עם זאת כדאי להיערך כבר עכשיו, בטח אם אתם לא לגמרי בטוחים מה ואיפה, אז אנחנו נשלח לינקים שיעזרו בתקווה לענות על השאלות האלה, ואפשר גם לפנות ל-Aid Coalition שסיפרתי עליהם, וכן, הכי חשוב שכולם יעשו מה שהם יכולים כדי לנסות להשפיע הפעם, כי כמו שאמרתי זה באמת קריטי, גם אם אומרים את זה תמיד רובי, אבל הפעם זה באמת באמת קריטי. ביוני. אפשר לשאול שאלה אחת נוספת לגבי Aid Coalition? כן. אני נרשמתי והם ביקשו שנשלם $75 כן. לשמירת מקום, ואני לא ממש, קודם כל לא ידעתי אם זה משהו שהוא, לא ידעתי מי הארגון שמאחורי זה, ומדוע הם צריכים $75 כרגע. אז קודם כל אני אגיד שאני לא נציגה של Aid Coalition, אני לא מטעמם, אני מכירה אותם ונמצאתי איתם בקשר סביב היוזמה הזאת, כי היה לנו חשוב שאנשים יהיו מודעים ליוזמה הזאת. הם ארגון קיים, הם ארגון שנמצא בארצות הברית, אני מכירה את האנשים שעובדים שם.
אז את זה אני כן יכולה להגיד, זה לג'יט, גם למשל לנו היה מאוד מאוד חשוב שכשהם התחילו עם היוזמה הזאת, שהם מאוד מאוד יקפידו על כל הנושא של פרטיות המידע ואבטחת המידע ועבודה לפי GDPR, כי הם אמריקאים ואנחנו אירופאים או בריטים, אז למשל זה דברים שממש ממש ביקשנו מהם והם נענו לזה ומהבחינה הזאת נראה שהכל by the book. ממה שאני הבנתי הם צריכים הם צריכים את המקדמה הזאת כי בסופו של דבר הם צריכים הרי כאילו להיות מוכנים וערוכים, אז בשביל זה. אבל אם יש לך שאלות ספציפיות אז אפשר לפנות אליהם, כאילו יש אימייל שלהם שאם אתה לא בטוח במשהו או שאתה רוצה כאילו הכי טוב לדבר איתם ישירות ולא דרכי, ושיסבירו לך בדיוק למה הם צריכים את המקדמה הזאת, זה ממש בסדר לשאול את זה, אבל אני כן אגיד שזה ארגון שהוא לגמרי לגיטימט והם באמת מנסים להפעיל את האופרציה שהיא די מורכבת מבחינה לוגיסטית. אז פשוט כאילו תכתוב להם, אני בטוחה שאם לא יענו לך דבר איתי, אני אדאג שיענו לך, זה אני יכולה לעשות. אבל הכי טוב אני ממליצה לכולם, כל מי שיש לו איזושהי בקשה או טענה או חוסר בהירות, אז לפנות אליהם, ובאתר שלהם גם הם די, הסתכלתי היום, הם עונים על רוב השאלות. זה מאוד משתדלים לספק כמה שיותר מידע. בסדר? זהו, אנחנו נסיים פה. תודה רבה לכולם, אנחנו נשלח, תודה. אנחנו נשלח הקלטה ואת כל הלינקים. אם יש איזה שהן שאלות או משהו שאנחנו עוד יכולים לעזור, תכתבו לנו. דבר אחרון, אני רק אגיד, מי שפה מבריטניה, יש לנו אירוע, הפעם פנים מול פנים, ב-11 למרץ, עם נציגים, עם, לא נציגים עדיין, הם מתמודדים למפלגת הדמוקרטים, אמילי מואטי, מוסי רז ואייד בדיר, שמגיעים ללונדון לביקור. ואנחנו הולכים לעשות איתם פאנל, מפגש, ואפשר יהיה להגיע ולשאול באמת את כל השאלות שיש לאנשים. אני חושבת שזה ממש הזדמנות, לא כי בהכרח צריך להצביע לדמוקרטים, אבל זו הזדמנות לדבר איתם ולשאול גם שאלות קשות. כן צריך. זה כבר זכותכם, אני לא הולכת להגיד לאנשים למי להצביע, אבל אני באמת באמת חושבת שדווקא מהמקום הזה של אנחנו לא בישראל ולא תמיד יש לנו את היכולת ללכת לכל מיני חוגי בית שאנשים עכשיו עושים, אז זאת כן הזדמנות, ואנחנו מאוד גאים ושמחים לארח אותם, אז נשמח שתגיעו וגם שתזמינו חברים וחברות שנמצאים באנגליה. ותודה רבה לכולם. תודה. וזהו, שיהיה שבוע טוב. רובי, תודה רבה. בכיף. ביי.